אנחנו בשיר אירי מספר 15, Believe me if all those endearing young charms, האמן לי עם כל המקסימים הצעירים הללו. שיר אנגלי אירי עתיק, ננגן אותו לאט וברגש. אחת, שתיים, שלוש, אחת ו... נגן אותו שנית קצת יותר מהר. 1, 2, 3, 1, and להתראות בשיר הבא ובשיעור הבא. כעת אנחנו בשיר מספר 16, The Last Rose of Summer, השושן האחרון של הקיץ. שיר בשלושה רבעים ואני נגן אותו בתחילה לאט. 1, 2, 3, 1 ו... נגן אותו שנית, שימו לב שיש פה כיפוף של צלילה חצי טון לסול דיאז וניתן לעשות את זה גם במפוחית הקטנה. אוקיי, 1, 2, 3, 1, and thank you.
להתראות בשיעור הבא ברוח העירית.